את הארגון הנפלא, הארגון בחגבי הסלע. קדושים תהיו. זה הסוד הגדול של עם ישראל. הקדושה שלנו. אדם ששומר על הקדושה אומר החפץ חיים, 86 ברכות מברכים אותו. כל ברכה שהוא מברך מתגשמת. מה הקדוש ברוך הוא קדוש? אף אתה קדוש. ישראל קדושי. בסוף תפילת 18, אחרי כל הבקשות והתפילות שאנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא, עומד היהודי ואומר, עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. מה זה עושה שלום במרומיו? יש מלחמה רוחנית בשמיים. המלחמה הרוחנית בשמיים עובדת כך. אדם עצמו, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שם. כשיש ניצחון בשמיים, יש ניצחון בארץ. כשיש הפסד בשמיים, יש הפסד בארץ. אתה שואל אנשים, על מה נחרבה ירושלים? אומרים לך, גילוי עריות, חוסר צניעות בין בנים לבנות, שפיכות דמים, עבודה זרה. תגיד להם, אבל מה זה קשור? אם נחרבה ירושלים, תאמר שהצבא הרומאי היה חזק, והחיילים היהודים היו חלשים. מה זה קשור? צניעות, מה זה קשור? גילוי עריות, שפיכות דמים, לא חרבה ירושלים, אלה שחיללו בשבתות, מה הקשר? אלא זה מה שאמרנו עכשיו, עושה שלום במרומיו. רוצה שלום במרומיו, הכוונה שיש לעם ישראל הרבה זכויות בשמיים, אז יש שלום במרומיו. ואז הוא ברחמיו, כאן בעולם הזה, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ונאמר אמן. אומרת בחורה, אומר בחור, לי זה לא יקרה, אני שמור מבחינת צניעות, אני קדוש, אני מיוחס למשפחה של רבנים, של צדיקים, אני אשמור על עצמי, יש הרבה אמירות. כשבת ישראל יוצאת לרחוב, היא צריכה לדעת, חווה אימנו, הלכה והיא נתקלה בנחש אחד. היום היא הולכת לרחוב, אין לה נחש אחד, יש אלפי נחשים. למה אני אומר נחש? נחש, אומרת הגמרא, הכוח שלו בלשון, הוא זרק למחמאה הבחור הזה, והיא מרגישה הכי מוקסמת עלי אדמות. אבל זה לא נכון, זה מלחמה בין השכל לרגש. רגש עובד אוטומטית. אסור להקשיב לרגש בשום פנים ואופן. זה הצד יצר, זה לא האמת. מאיפה אני יודעת שזה אמת? מאיפה אני יודע שזה אמת? הקדוש ברוך הוא גם ברא את האדם עם מנגנון הנאה קצר מאוד בעולם הזה. גם עם מנגנון חרטה מהיר מאוד בנושא עבירות. למה עבירה קרויה עבירה? כי רגע אחד לפני שהאדם עושה עבירה, נשמתו בוכה ואומרת לו, לא כדאי לך, אל תעשה את זה. לא שווה לך בשביל הנאה קטנה של רגע חולפת לאבד כל כך הרבה. והיצר אומר לו, אחי, תזרום, תזרום, כדאי לך. אז למה עבירה קרויה עבירה? רגע אחד לפני העבירה אדם מרגיש טוב. שנייה אחת אחרי העבירה הוא מרגיש גועל נפש. עבירה, טעם הטוב עובר לו מהר, כמו עכבר שעומד ליד מלכודת. זה מלכודת דבש, הוא מריח ריח של גבינה צהובה, המוח אומר לו, עכברי, לא כדאי לך להיכנס לאותה מלכודת. ואיך שנכנס למלכודת הוא שומע, טאק, מסגרה המלכודת. כך אדם מרגיש אחרי העבירה. רגע אחד לפני הוא מרגיש טוב, שנייה אחת אחרי הוא, טאק, הוא מתחרי. ארי הקדוש קורא למערכור רבי חיים ויטל, בהמון כינויים של אהבה. הוא קורא לו צדיק, הוא קורא לו חסיד. שואל אותו מערכור רבי חיים ויטל, מורי ורבי, ארי הקדוש, למה אתה קורא לי כל כך בשמות כאלה? אם אני הייתי חי בדורות הקודמים, לא הייתי שווה כלום. אמר לו, תקשיב טוב, כי התגבר הבעל דבר בדור הזה. ויש המון ניסיונות. ושהשם נותן שכר, הוא לא נותן שכר רק מצווה שעשית. על כל ניסיון שהיה בדור שלך ועמדת בו. זה דור של הארי לפני 400-450 שנה, על אחת כמה וכמה בדור שלנו. על כל תאווה, על כל מראה, על כל סרט, על כל ניסיון שיש לך, אדם מקבל שכר כאילו הוא עשה מצווה. אשריכם, ארגון בחגבי הסלע, למפעל הגדול. יהי רצון שהעם הזה יהיה מוכן לגאולה. אמן ואמן. נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.